המהפכה הטכנולוגית המתחוללת לנגד עינינו הובילה לשינויים מהותיים או מהירים בעולם העסקי, וזה מציב בפני תעשיית מערכות המידע אתגרים רבים שלא ראינו והכרנו בעבר. המנהלים של היום נדרשים להעמיק את הידע, את ארגז הכלים ואת ההתנסות היישומית כדי לענות על דרישות השוק בניהול טכנולוגיות המידע בעידן הביג דאטה נתוני העתק. יש צורך בהבנה עסקית וניהולית לצורך שילוב אנליטיקה עסקית מתקדמת ויכולת לנווט בסביבה העסקית הטכנולוגית המתקדמת ומשתנה. ארגונים חכמים משלבים יותר ויותר את טכנולוגיות המידע במגוון הולך וגדל של פעילויות עסקיות ותהליכים עסקיים כדי להתמודד עם מהפכה זו. מערכות המידע הפכו למשאב מרכזי בכל ארגון מודרני, החל מחברות ההזנק וקלה בתאגידי ענק. ההתמחות בניהול מערכות מידע ודאטה סיינס בקריאה האקדמית אונו עוסקת בנושאים החדשניים ביותר שנמצאים בחזית הטכנולוגיה ונדרשים בכל תחום. בעולם שעובר טרנספורמציה דיגיטלית, קיים ביקוש רב למנהלים במגוון תפקידים טכנולוגיים. אצלנו הסטודנטים בהתמחות ילמדו איך לנהל את הטכנולוגיה וכיצד לנתח נתונים. הם יכירו מודלים מתקדמים של משין לרנינג, ילמדו על אבטחת סייבר ועוד נושאים רבים שהם קאטינג אדג' בתחומי מדע הנתונים, דאטה סיינס, בינה מלאכותית, AI, בינה עסקית, BI ועוד. יש לציין שאין דרישה מוקדמת להיות ריאלי או טכנולוג. בוגרי ההתמחות אצלנו, בקריה האקדמית אונו, יוכלו להשתלב בשורה של תפקידים ומקצועות בניהול מערכות המידע ודאטה סיינס, כיזמים טכנולוגיים, מנהלי מערכות מידע, מנהלי פרויקטים, יוצאים טכנולוגיים, מנהלי יחידות מחשוב ועוד. באונו אנחנו שמים דגש על הפרקטיקה. התוכנית יישומית ואנחנו לגמרי מחוברים לשטח. המרצים שלנו הם מעולים בתחום, בהם חוקרים, יזמים טכנולוגיים ומנהלים בחברות טכנולוגיה. נוסף על כך מלווה אותנו ועדת היגוי המורכבת מבכירים בתעשייה, המסייעים לנו להתעדכן ולהיות רלוונטיים ועדכנים כל הזמן, מול כל שינוי וחידוש. הייחוד של התמחות זו, הכשרת אנשים שרוצים להתקדם באמת, לצעוד קדימה, לפתח קריירה, בתוך עולם ניהול מערכות המידע והדאטה סיינס, לזה בדיוק מכוונת ההתמחות. אפשר לומר שהבוגרים שלנו יוצאים לתעשייה עם כלים אמיתיים המאפשרים להם תעסוקה, מאפשרים להשתלב בתוך חברות, מאפשרים להם להתקדם לתפקידים בכירים יותר, והכלים הנרכשים במהלך הלימודים ממוקדים לצורך זה בצורה מדויקת מאוד.